בצירוף מקרים מצמרי הראו בשעתיים האחרונות בגזרת בנימין שתי תאונות קטלניות, תאונות שהן משולבות רכבים פרטיים עם מסעיות. בתאונה הראשונה ליד שער בנימין, רכב פרטי שסטה מנתיב מסיבה לא ברורה והתנגש במסעית, תוצאה מהתאונה נהרגה צעירה בת 25 וצעיר נוסף בן 25 פונה במצב קשה לבית החולים. בתאונה שנייה, גם כן עם רכב פרטי ומסעית ליד היישוב עטרת, נהרגה תושבת אחד היישובים של בנימין כבת 30. נסיבות שתי התאונות נבדקות על ידי בוחני מחוז שי. רוצה להגיד שבזמן התאונה הראות הייתה טובה, ונסיבות הסטייה מנתיב של שתי התאונות נבדקות.